ערב טוב, אנחנו התכנסנו פה במקום נפלא גם ללימודי הנומרולוגיה, שהוא הראשון שלנו. הסיבה שהוא נפלא כל כך זה כל הקריסטלים שיש לנו פה הם בעצם נותנים לנו העצמה, כי חלק מהתהליך שבו אני אלמד אתכם את הנומרולוגיה הוא תהליך שבו אתם מתקשרים עם התדרים של האור אשר קשורים למספרים ולאותיות, ועל ידי זה אתם תוכלו לדעת את כל המידע שלכם בצורה אינטואיטיבית, ויהיה לכם הרבה יותר קל, יותר נוח להגיע לאמת ולמקור, במיוחד כשאנחנו לומדים את הנומרולוגיה הנפשית. אז בואו נראה מה אנחנו נלמד בקורס הזה. אנחנו מתחילים דבר ראשון עם המידע הרגיל. המידע הרגיל הוא לא בצורה מוערכת, אלא אני עושה את זה ממוקד ביותר, ממש טכני, על מנת שתוכלו לדעת מה לעשות ולא תצטרכו להיזכר בדברים הכי פחות חשובים, אלא תיתנו לעצמכם את החופש על מנת לקבל מידע, על מנת לזכור דברים ולהעלות דברים שיתנו לכם עומק ויעשו אתכם נומרולוגים מקצועיים ומיוחדים וייחודיים על פני אחרים. לאחר מכן אנחנו נלמד את המהות הנפשית שיש בתוך כל אות בשם הלידה, והשינויים שהשמות עושים, מה זה עושה לבן אדם, מה זה מביא, איזה אירועים, איזה השפעות, איזה תגובות. שינויי שמות, הם עושים המון דברים שיכולים להיות טובים והמון דברים שהם למעשה עושים לא טוב. אנחנו נלמד פה איזה שינויי שמות לעשות, מתי לא כדאי לעשות, להזמין נשמה זו או אחרת לפי מה שאנחנו רוצים שיהיה לתינוקות שלנו, על זה בבחירה של שמות לתינוקות. הייעוד שלנו, תאריכי הלידה העברי והלועזי נותנים לנו המון ידע, המון עומק. אנחנו נלמד על הייעוד של הנפש, הרוח, הנשמה, החיה. ויש עוד הרבה דברים שאנחנו נדבר עליהם עוד בהמשך הערב הזה כדי שתדעו מה לומדים. אני לא רוצה להפוך אתכם ככה כבר מנופחי ראש, לכן בואו נתחיל עם היסודות של הנומרולוגיה.